יהודה ובחוצות ירושלים עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. לילה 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 לילה. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגילתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. ואתה קהל נכבד כאן בעיר הרצליה בחוף הים, הרבה ברכות לנו לחתן ולכלה מכאן ועד סוף העולם. את כוסות היין אל על כולנו נרים. איפה? ויחד לחיים נקרא 3 פעמים. לחיים, לחיים, לחיים. שתו מן היין ויטב לבכם. לפני סיום הטקס אני מבקש לומר לכם קהל נכבד מילה אישית על כך שנפלא לקום כל בוקר מחדש ולהתחיל מבראשית, להסתכל על אריאלה וסטפן ולדעת שיש אהבה בעולם, ואלו שמתחתנים מצהירים על כך בקול לפני כולם. איך זה קורה ששני אנשים משני מקומות נפרדים ותרבויות שונות נפגשים להם לפתע בצומת דרכים ומחליטים יחד לחיות? Zwei Leute arbeiten in derselben Gesellschaft mehr wie ein Jahr, jeder allein. Ist das keine Unterlassungssünde oder was soll das denn hier sein? Stefan ist eine lange Zeit blind, Ariella forscht über ihn hinter die Kulissen. Das sind solche Spiele, dass wir einfache Leute werden nie verstehen. Ab jetzt, liebe Gäste aus Deutschland, habt ihr keine andere Möglichkeit, sondern eine Übersetzung bekommen am Ende der Hochzeit. אריאלה שאת רוב ילדותה העבירה באור יהודה ובבית הספר הדסים, כמובן באבן יהודה ובבית הספר הדסים, לא בזבזה זמן אחרי הצבא וחפשה מהר שוב את ספסל הלימודים. ספק אם כאשר התחילה לעבוד בחברת דביס ונשלחה לעבוד בברלין, ידעה אריאלה ששמים עליה עין כי יש לה ברוך השם הרבה אדרנלין. וכך היא נוסעת מברלין לדרום אפריקה ל3 שנים ובחזרה, ומשם היא לא נוסעת יותר לשום מקום ונשארת באותה החברה. כאשר סטפן נשלח אליה לאסוף מידע על טיול שהוא רוצה לעשות לישראל, מבחינה אריאלה לפתע בבחור המסודד, ובליבה היא אומרת תודה לאל. במסגרת החקירה המאומצת היא מפעילה בארץ את איריס אחותה. אני מבקשת שתוציא ממנו את כל האינפורמציה הנחוצה לי, תודה. האינפורמציה מאיריס זורמת, אך לאריאלה זה לא מספיק. וכשסטפן חוזר לברלין, אריאלה בודקת ברצינות אם לבחור הזה יש כבר אישה. היא בודקת היטב את דירתו ומגלה על מיטתו רק כרית אחת לשמחתה. הם יוצאים ערב אחרי ערב ומנהלים המון שיחות שמתפתחות לאט לאט לפגישות לוהטות. כעבור שנה הם יוצאים לטיול להודו, ושם על פסגת הערים הוא שואל את השאלה אם למישהו יש ספק אז אין ספק, כי לאריאלה כבר הייתה תשובה מוכנה. Und dieser Junge namens Stefan in der DDR gewachsen ist eine Person, das wir üblicherweise nennen ein Perfektionist. Wenn er ihn fragt über und wie viele Kinder, sagte er gleich 2. Ariella redet zu und redet auch über Hunde und Katzen so nebenbei. אז הנה לנו שילוב מנצח של זרימה הדדית ואהבה רננה ובוגרת, ולראות אותם יחד, רבותיי, תודו, זו רגשה נהדרת. על הקשר המופלא שיצרתם ועל זה שאתם נותנים לנו השראה, אסיים בשם כל הנוכחים ובשמי אני במילה אחת. תודה. Das Zertreten des Glases am Ende der Trauung erinnert uns an die Zerstörung des Tempels Jerusalem 2000 Jahre zurück. Aber heute bedeutet es, dass Liebe keine Grenzen hat und folgedessen werden Familien aus Deutschland und Israel für immer und ewig vereint. בעם היהודי מבטא מנהג שבירת הכוס על ידי החתן רגע אחד של זיכרון ותודעת אי שלמות ביום שכולו שמחה. המנהג של שבירת הכוס מביא לסיומו של טקס רב משמעות
המחבר אותנו למסורת יהודית מימים ימימה. תהא הכוס הנשברת לא רק סמל לכל הדברים שלא שלמים בחיינו, אלא גם משום ברכה למעשה היצירה בו כבר התחלתם, אריאלה וסטפן, ביטול הליכתכם יחד בדרך האהבה, ההתמדה והאמת. Und so wie das zerbrochene Glas nicht mehr gekittet werden kann, so kann eure Verbindung niemals mehr getrennt werden. Mazal tov!